זה תקופה, תקופה של אושר. יש פה אנרגיות מדהימות, אני מאוהב במקום הזה. אני באתי לתל חי בשביל ללמוד ולפתוח את הראש לנושאים חדשים, לחשוף את עצמי ליד חדש. אתה לומד או סינית או יפנית? ג'ין טיין, טיין צ'ין, זן מיינג? לא יודע, לא יודע. אתה מתחיל ואתה רואה איך זה עובד לך, זה דורש הרבה השקעה. החוג הכי אדיר שאפשר לחפש בתל חי. כשזה בא בשילוב הטבע פה, זה בכלל פותח את הראש. יש לך פה את המקום המושלם להיחשף ליד החדש ברקע של נוף מדהים. קדימה, אנחנו מחכות לראות אתכם, או אתכן, או אתכם. אנחנו פה. המכללה האקדמית תל חי. המחקר בטבע שלנו.